אתחיל איתך, אוקיי. וואו, זה ביטחון. קלפים, אבל הקסם לא נמצא בקלפים. הקסם נמצא בנו. אוקיי. אורי, אני רוצה שפשוט תיגע באיזה קלף שבא לך. פשוט תיגע בקלף. רק תיגע. נגעתי. מצוין, זה הקלף שלך. כן. קח אותו, תראה למצלמה, ותשמור על הקלף חזק חזק. שומר. אוקיי, נו, אני רוצה לעבור אלייך. כן. יש לי פה ספר, 200 עמודים. אני רוצה שפשוט תגידי לעצור איפה שבא לך. אוקיי. העמוד שנעצור בו, תזכרי את המילה הראשונה בעמוד, בראש, לא להגיד לי. אוקיי. בוא נעשה את זה. פשוט תגידי לעצור. עצור. מצוין, תזכרי את המילה הראשונה בעמוד. אוקיי. אוקיי. אוקיי, ג'ורדי, לא שכחנו אותך. יש לי פה פנקס. תבחר שם של חבר, תגיד איזה שם של חבר שבא לך. איתי. איתי. אוקיי, נשאיר את זה פה פתוח כדי שלא נשכח. ואני חוזר אליך, אורי. כן. אפשר את הקלף? כן. זה חד. באמת חד. סליחה ברשותכם. לא. היי, הוא אוכל סכינים, הוא הסתדר בכלא. עוד אחד זה הזה. אבל תראה, להתגלח או לא להתגלח? לא, אל תאכל את זה, פליז. לא. אך. לא, זה כואב. בוא ננסה עוד אחד. רק תיזהר לא לבלוע את ה... ואחרון חביב. למה? מה זה אחרון חביב? למה? הייתי יוצר אחרי הראשון כבר, למה? ג'ורדי לא אוהב את זה שהוא בולע סכינים. גם אני לא. אני רוצה לנסות לחבר את כל הקטע. בשביל זה יש לי פה את החוט תפירה. נורא לא שכחנו אותך. אני לא מודאגת. יש לי פה כדור אדום, כדור לבן, כדור סגול, כדור כחול וכדור כתום. כשכל הכדורים באוויר פשוט... תצעקי את הצבע של הכדור שאת כבר חושבת עליו. מוכנה? כתום. כתום זה הכדור. נשאיר אותו פה. תודה. לא, נו. לא, הוא מוציא את זה מהיד. לא, מהפה. מה? אין, הוא מסתדר בכלא, אני אומר לך, טוב, טוב. אוקיי. אבל בואו באמת ננסה לחבר את כל מה שקרה פה. נחתוך את הכדור. אבל נראה לי יש משהו בפנים. כן, יש פה פתק. מה יש? יש קלף, אפשר את הקלף? וואו, מני. הקלף שלך. מה שאתה חשבת בפנים הכדור. יאס, איזה גאון, הוא פתח אותו. אבל מה שבאמת מגניב, שמאחורי הסכין כתוב איתי. שזה מה שאתה חשבת. וואו, בן אדם. מדהים. חבל על הזמן. מדהים. אבל מה שבאמת מגניב, שמאחורי הקלף שאת חשבת עליה, נועה. לא. כתוב את המילה שחשב, שמיים. זה לא המילה. זה לא המילה? מה? הסתלבטת. זה לא המילה. אז מה המילה? הבטחה. הבטחה. אוקיי, אני כבר אמרתי שהקסם לא נמצא בקלפים. אמרת שזה נמצא בנו. זה נמצא בנו. Smile, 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 smile